אהלן חבר'ה, אנחנו עכשיו במשחק השני של ההשלמה מה נגיד ככה, ההשלמה של מוקדמות היורו 2016. אנחנו גם ככה כאן בפס 2016. כאמור, נלך לראות את ההרכב. בוא נשים הפעם פיתון נוציא, אני חושב. נכניס את ורמוט. לא, ורמוט לא טוב ככה. נחזיר את פיתון. את בוזגלו נכניס. בוזגלו נשים לספסל ונכניס את רפאלו כמו במשחק הקודם, ואת איתן טיבי נכניס כאן במקום ריים גרשון. זה ההרכב. עכשיו בוא נעבור כאן. מה הכי דומה לסמי עופר? טוב, אז אני חושב שאליאנז ארינה זה די דומה. נהיה כאן באליאנז. מודים הלבנים. אז עשו כדור הזה כמו שצריך, ויאללה, יוצאים לדרך. משחק שני. To the Allianz Arena in Munich. And here we have Israel against Belgium. I'm your commentator, Peter Drury, and providing his unique brand of expert analysis, here's Jim Beckley. Thanks for that, Peter. Hi, everyone. The excitement has really picked up now, and I'm eager for the action to start. איזה קהל הגיע לנו היום. ההמנון של נבחרת ישראל, כלומר של ישראל, התקווה. יאללה, אין לי כוח לכל זה. יוצאים לדרך. צריך עכשיו יותר לחשוב מהמשחק שעבר ששחקתי מול וס. אגב, במשחק מה שהיה באמת, במשחק הזה שאנחנו בדיוק משלימים כאן. רגע שנייה, בוא נראה את הגול הזה. אז במשחק האמיתי בלגיה ניצחה 1-0, שזה גם תוצאה יפה, כבר לא יפה, אוי איזה הזדמנות, אבל 1-0 מבלגיה בבית. בלגיה נבחרת חזקה מאוד. נקווה שעכשיו אנחנו נצח אותה ונקווה שיותר מ-1-0. אחרי מדהים הזדמנות גדולה.
הזדמנות! יש הזדמנות יפה. סובב כאן נהדר. חמד אני חושב, נכון? כן, רק רימה יכול לסובב ככה. הזדמנות שנייה לנבחרת ישראל, בעיטה שנייה לשער. עכשיו זה לא למסגרת, ושוב פעם, זה חמד. שני ההזדמנות הראשונות בינתיים זה של ישראל. חזק מדי. יאללה. אני רואה שאנחנו בצו טוב. משחקים טוב למשל. On such a good spell now before we possibly see a reply from the opposition. De Bruyne. Through in. England. Witzel. Lombards. אוי אוי אוי. לא אכפת לי אם צלה גדולה. הזדמנות! הזדמנות! בת כבר! בת כבר! נגיע לך יפה. חזרד. אכפת לי מהזרד שלך. אני רוצה אוי, פנטקל, שחקן טוב. אוי ויי. אוי ויי. תגלוש. תגלוש כבר. נבלתי. כתוב יש לשוער, כמובן. הוא רוצה להחליט כמה אני רוצה לעשות כאן בהתקפה הזאת. למה אין הצטרפות? יש הצטרפות! וכמעט ישר, יאללה. שוב פעם לכם מדהים ההזדמנות הגדולות. חמד פשוט משחק מצוין. אני חושב שמי שיפגיע כאן זה חמד. אם נפגיע. ונפגיע, אל תדאגו. סוף סוף נתחו. חזק מדי. שלא? למה אף אחד לא בא לריבאונד? יש! איזה שער.
שנייה אחת. טוב. שנייה אחת מהבעקה. הכל בסדר. 1-0. השקרה שלי לא הייתה נכונה. השערה התכוונתי. הזדמנות! זו הצלה של קורטואה. איזה בעיטה. סתם בלדה. איזה הזדמנות. זה לא היה רחוק במסגרת. זה זהבי. שחקן מכבי תל אביב. לצערי אין בנבחרת אף שחקן הפועל רמת גן, למרות שאני אוהד אותה. טוב, רמת גן היא לא ליגה לאומית, היא לא חושבת שיש שם שחקנים שראויים להיות בנבחרת, אבל מידה מזדמנות. שנה שעברה יש שם שחקן טוב מאוד, שני שחקנים אפילו, לא אחד מהם היה זר, לינגן ובוזגלו. האח של מאור בוזגלו, אלמוג בוזגלו, שעכשיו משחק בבני יהודה. השחקן הזה, לינגן, השחקנים האלה, זה המאמן. הם היו האנשים הגדולים שהצילו את רמת גן מירידה, וממקום האחרון, מינואר התחילו לנצח. אז כשנראה שהם נרד ליגה עם נקודה אחת לליגה ליגה א', סוף עכשיו תחטוף גבעת. סוף ינואר התחילו קנו את לירן כהן, שגם הוא מאוד היה שחקן גדול מאוד, אבל בקיצור מינתה מזדמנות כמעט. אני חושב שזה יהיה משוער, אצל השוער? לא, זה לא אצל השוער. טבעת. למה יש כזה בלגן? איזה בעיטה. נסעתי בבעיטה הזאת. לפחות שעכשיו לא יהיה כזה בלגן, אבל כאן יש. שזה לא היה לנו בשער. אם אתם מגנים בעמדתם, אני לא אוהב את זה. וזה המחצית הראשונה הסתיימה עם 1-1 לנבחרת ישראל, 1-0 לנבחרת ישראל. משחק יותר טוב מהמשחק ששיחקתם מול ולס. יאללה. קדימה. יו. אחד הבא על הריבאונד. בטח חלשה.
sort of alertness and the way he almost knew what was going to happen, and he got there really early. That was top stuff for me. There he is, making his presence felt. He's just a nightmare for any defence. His movement, his pace, his anticipation, it's on another level. It's so hard for any defence to contain that. Moves it forward. איזה בישול יהיה כאן. טוב. הצלחת לשחק יפה. Hazard. Witsel. מה קורה כאן? Another piece of really good defending. מסכים עם השדרן הבריטי. הגנה טובה. בניגוד לוולס. בבונקר לבינתיים, אבל העיקר שזה הגנה טובה. אוף. זה היה קרוב. ערוץ עצבני. סטרון של דברון, אני חושב. Company. Israel just about have their noses in front. It is the slenderest of leads. England, fine defending there. Can he score? יש! Well taken goal. And with that goal comes comfort. חמד. Absolutely thundered in. Keeper, no chance. That is just the top drawer finish. He was always in control and couldn't have placed it any better. שער נהדר של חמד. אנחנו במשחק קבוצתי מצוין מול הגנה חזקה של וילס, הפעם המון שחקנים ברחבה, כלומר מול הרחבה. חמד מחוץ, כאילו ממש 116 מחוץ ל-16 מכניס את השער הזה, שער יפה מאוד, באמת שער יפה. עכשיו השער היתרון יהיה שלו, שער היתרון, אבל זה לא היה הוא, זה היה טל בן חיים. פתח את המשחק הזה מצוין, השחקן הזה חמד. עכשיו גם סיים אותו בצורה נהדרת. הוא לא סיים, אבל חמד עם סיומת נהדרת כאן, מפגיע את השער המדהים הזה. בינתיים חילוף של בלגיה. Israel took a 2-goal lead and things should be comfortable from here on in. Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out. Surely they'll manage one or the other. שוב פעם, לא מצליחים להם להכניס, לא נותנים להם להצליח להכניס כדור עומק, אבל זה כמעט קורה אצלנו. אבל זה, האם זה השלישי? כן! עמד של טל בן חיים. איזה שער יפה. שער נהדר. פשוט שער נהדר. באמת יפה. מאוד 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 יפה, כל הכבוד. עכשיו הראש שמח, בניגוד לפעם שעברה שהיה לדברון הזדמנות גדולה. הוא היה די עצבני על ההגנה, היה עצבני, צודק בעצבנות שלי, כמו אני הייתי עצבני על ההגנה שלי. עכשיו זה לא היה מסירת עומק, אבל מסירה מצוינת, יותר טוב מסירת עומק. בן חיים עם שער, שוב פעם, שער מהמם מחוץ ל-16, מחוץ להרחבה. פריילובן, מסירה טובה. בן חיים בועט מצוין, מסובב את זה לפינה של השער,
ואני שמח מאוד בדיוק, או אפילו יותר, כמו טל בן חיים הזה. החלוץ כמובן. פשוט שער נהדר. Without reply. This is becoming a stroll. 3-0. Israel haven't made a substitution yet. האם He's gone for goal. Natko, משתמש הרבה De Bruyne, בכדורים לאמצע. in there. Tilted out wide. Who's ball? Who's going to get there? מלכים מנסה מכאן, לא טוב. That is wayward. Well, that's the kind of break that can do a lot of damage. It just lacked the finish to be a great counter-attacking strike. It was so direct. וואו, עוד לא, דקה 70 עוד לא הגיע, ואנחנו מובילים 3-0, זה נראה נהדר. Zahavi, long and forward. זהבי. כמו שאומרים לי, זהבי. We've seen lots of סרעה לא טובה. trying to go for it a bit. איזה לחץ נהדר. פשוט פעם טל בן חיים. Played out to the right. יש כאן נבדל, He's managed to get himself offside. נבדל ראשון אני חושב. כן, נבדל ראשון בשני הקבוצות. אני אעשה כאן חילוף, אני לא בטוח שיש בכלל יהיה שווה כאן לעשות חילוף. אולי. מה שנעשה כאן, נחליף כאן חמד טוב כמה כמו זה 61, רגע ואיך הוא שם? 74 טוב. ננסה חילוף טוב ככה. Now it's Benteke. It's Fellaini. So what now? Fellaini. Closing in on the last quarter of an hour. מת על פרו אבולושנס. המשחק הזה פס. יש הרבה נבחרות, הרבה קבוצות. אומרים ב-2016 אין את מכבי תל אביב, אבל מקווה שיצא הפאץ', לא פאץ', הטלאי של הליגה הישראלית. אגב, את זה אפשר להוריד Ready to come on. I think you have to admire his willingness בפס to keep plugging away. The manager has איל.נט. done a big favour, I think, by taking him off. You know, he was looking אני עוד very לא יודע מתי זה יצא, אבל כשזה יצא אני אוריד את זה, ואז גם את מכבי תל אביב, פרצופים יהיו הרבה יותר טובים, המדהים, שאני לא אצטרך לזה. alert to the danger. יהיו גם יותר טובים של נבחרת ישראל. Fine defending there. Ball's come loose and the chase is on. De Bruyne. Another piece of really good defending. הזדמנות! Look, he's not going to need an invitation to smash one from that sort of range, and I just think it's risky business for a team to just sit there and watch him pull the trigger like that. He could fly in the top corner. שוב פעם, לחץ נהדר. איזו הזדמנות! למה אתה הוגע, חמד? Okay, they've got nothing to show for it, but that was a really incisive counter-attack, and it's hard to defend against that type of breakaway. Whipped in איזו הזדמנות! by the keeper. And the ball's come out. זהבי! And ball. Unbelievable. They are running riot here. לא, That's wonderful. נתחו אני חושב. כן. True finish. It's almost a case of sacrificing some of the power in favor of getting the technique right. נתחו עם שער. Technically, that volley was as good as it comes. That's not an easy skill. We know that by now. That's fantastic. איזה פצצה לרשת. לקורטואה אין סיכוי, פשוט אין לו סיכוי.
אנחנו מובילים כבר 4-0. Israel tear their opponents apart. בקצב הזה נגיע ליורו. They are utterly ruthless. סן מרחוק. Pocognoli. Forward it goes. Benteke. Another piece of really good defending. Demanding a quick ball here. It's De Bruyne. Fine defending there. Being long and direct. Hazard. Now it's Benteke. It's Pocognoli. זה שמצחיק. Really good defending. פוקוניורי. Who's going to make this theirs? יאללה. Well, sure, but no end product. כמעט. Oh, that's great stuff. Exactly what he's all about. Well, he's certainly חמד. a איך לא? tactically, he's almost impossible to stop. זה פצצה. אם זה היה למסגרת, לשאר לא היה סיכוי. עכשיו שני המסתיינים של המשחק זה חמד וטל בן חיים. חמד הבקיע אחד. Pocognoli. איזה חטיפה. זה טעות. Well positioned to make that צריך defense. לראות אותו. Danger averted for now. סוף המשחק. That's 4-0. Great day for attacking football. The artists have painted their pretty pictures. Only one team. בלגיום Your reflections then, Jim. Well, listen, if you've got that נקרעת power על ידי ישראל. ישראל קורעת את בלגיה. most teams, those central areas tend to be very congested, lots of traffic going on, but it wasn't a problem. הנה הפרטים של המשחק. Thanks to Jim alongside me, as the fans make their way home, so must we. וכן, המצטיין של המשחק זה טל בן חיים. בוא נראה למה. את הפרטים על טל בן חיים. Match details. Player ratings. טוב, הנה, בן חיים. שערים 2. לא, אין פנדלים. אין כדור, לא כבש מכדורים חופשיים. לא בישולים. 7 בעיטות, 4 מהם למסגרת. 12 מסירות ו9 מהם הגיעו ליעד שמסר אליהם. קרוסס 2, כאילו מתפרצות. פאולים 0. כדור חופשיים 0. קרנות 0. interceptions. לא יודע מה זה, time on pitch 90. time on pitch זה time on pitch זה זמן על המגרש. touches נגיעות 23. מטרים שזה רץ 50 מטר, כלומר רץ בכדור. average speed כמה קילומטר לשעה, ממוצע של המהירות שלו 12 קילומטר לשעה. טאקלים 1, ניצחונות וטאקלים 1, והרחקות 0. טוב, אז להתראות. הפעם אנחנו משיגים 3 נקודות ואנחנו בדרך ליורו של הפס כמובן.